סימונים, התוכנית שתפיל לכם, זה אנחנו. שלום לכולם. אני אגיד מה שאני אומרת תמיד. היום נראה לי יש לי תוכנית מאתגרת במיוחד. תמיד אומרים לסימונים, ענת קל לבון ואורחים. היום יש לי אורח עומד. מתי, אני ישר מכנסה אותך לעניינים. בדרך כלל אני לוקח לי יותר זמן עד שאני מכנסה את האורחים שלי. אתה פשוט עומד לי באולפן. כן. שלום, מתי וקסלר. זה לא מקובל? לא מקובל. א', זה מקובל, ברור שזה מקובל. זהו, אבל תדעת. עכשיו זה בסדר? עכשיו זה מצוין. אז היום נמצא איתי מתי וקסלר. ומתי וקסלר, יש לו בית ספר לאימון. אבל לא סתם אימון, נכון? אלא אימון יהודי לתוצאות. אמרתי את זה, נכון? אמן. ולבית ספר קוראים כוונה, שאני מאוד אוהב את השם. ובכלל מאוד אוהב את החיבור בין אימון לאמונה, ובזכות זה אתה פה. ובבית ספר של מתי מלמדים גם להיות מאמנים, גם להיות מנחים, ובכלל להתפתח ולצמוח. וזהו, אתה עשית את שלך לפי דעתי, עומד פה ולא מוציא מילה. מה אני צריך להגיד? אז תכף אני אגיד לך מה אתה צריך להגיד, ולמה הזמנתי אותך בכלל. אני הזמנתי את מתי, כי לפני איזה שנתיים, אני חושבת, ראיינתי אותך, וניסית להסביר לי ככה, לקשר בין יהדות ואימון, ואמרתי לך, תן לי דוגמה, נורא רציתי לדעת איך בעצם היהדות מסייעת לך בלאמן את האנשים, ולהביא אותם למקום שהם רוצים להיות בו. ואז אמרת לי שיש, למשל, אפשר לשאול אנשים שהם תקועים, איזה לשון הרע יש להם לומר על המקום הזה שהם רוצים להגיע אליו. ומכיוון שאני קצת איטית ולוקח לי זמן להבין, אז אמרתי לך, אני לא מבינה, ואמרתי לי, תני לי דוגמה. אמרתי, איפה התקוע? ואז אמרתי לך, למשל, יש הרצאות שאני רוצה להעביר, ויש פחות מדי הרצאות, אני רוצה יותר. ואז שאלת אותי, איזה לשון הרע היה לי לומר, אם הייתי שומעת על אמא, שמעבירה הרצאות על החוויה שהיא עברה בתור אם לילדה חולה. ואני זוכרת שזה אימם אותי. פתאום הסתכלתי על זה מנקודה אחרת לגמרי. ובגלל זה הזמנתי אותך היום. מסבירה כל כך יפה, אני יכול להמשיך. לא, לא, אתה עומד, ואני נורא מקווה שאתה תתיישב באיזשהו שלב. אבל, וזה סקרן אותי, כי אני יודעת שאומרים באימון ששאלה טובה, זו שאלה שממשיכה לעבוד גם אחרי שהאימון נגמר, נכון? כן. ואין ספק שהשאלה הזאת אצלי המשיכה לעבוד ולעבוד ולעבוד. אז לפני שנצא לשיר הראשון, תן בקצרה, מה עומד מאחורי השאלה הזאת של הלשון הרע? מה שעומד מאחוריה? א', לקחתי את זה משורה מספר של רבי נחמן מברסלב ממש. כי אומר שהדמיון בא לידי לשון הרע. ואני חיפשתי שאלות שיחקירו את הדמיונות שיש לאנשים. ואז פשוט ניסיתי. שאלתי, אוקיי, אתה יכול להגיד לשון הרע על מה שאתה רוצה להשיג. וזה תמיד, עוד לא נתקלתי. בכל פעמים שניסיתי, זה מוציא את התשובה מיד את הדימוי השלילי שיש לאנשים על אותו נושא. והדימוי השלילי הזה בעצם הוא זה שעוצר אותנו? כן. בלי שאנחנו יודעים? השאלה למה את קוראת שיודעים. אנחנו בתור בני אדם, מה שמפעיל את הרגשות שלנו, את החוויה שלנו וגורם לנו לזוז, זה לא כל כך המחשבות, שהן הרבה מהן מאוד ניטרליות, הן מאוד חלשות בטבע שלהן. הן קשורות להבנה, אבל לא גורמות לפעולה. מה שגורם לפעולה זה הרצון שלנו, שבדרך כלל הוא מתעורר על דמיון, רגשות, דמיון. והשפה של הדמיון היא השפה שקובעת את איך אנחנו ניגשים לדברים. אם יש לי דימוי חיובי למשהו, יש לי חשק לעשות אותו. יש לי דימוי שלילי, אין לי חשק לעשות. מעולה, תזכור את זה, ואל תשב גם בשיר. יש לי חיבה לדודו טסה, אבל אל תגלו. אתה יודע מה נזכרתי, תוך כדי השיר? שהיינו משוחחים ב-12 בלילה. אתה זוכר? לא. מה לא? שקעתי בך, היינו, כשאתה כתבת לקואוצ' לטר, כשהיית כותב כתבות, אתה זוכר? כן, זה אני זוכר. מה, היינו דברים ב-12 בלילה, על הכתבה, מה יהיה, שיחות, גם אז עמדת? לא נראה לי, לא שומעים אותך, מתי, תתקרב. טוב, לפני שיצאנו לשיר המקסים, אמרת בעצם שמה שמונע מאיתנו, בניגוד למה שאנחנו חושבים, מלעשות דבר או לא לעשות אותו, זה הדימוי שיש לנו עליו. ולא המחשבה שיש לנו, כן, נכון? זה לא רק מונע, זה גם מה שגורם לנו לעשות דברים. כל מה שקובע את היחסים שלנו, את הרגשות שלנו נוגע לדברים, זה הדימויים שיש לנו לגביהם. אתה יכול לתת לי דוגמה? כן, אם אני רוצה, זה דבר נורא פשוט. השכל, המחשבה, היא מתארת את העולם.
זה כאילו, הייתי נותן לזה משל כמו מפה של הדרך. ואם אני רוצה להגיע ממקום אחד למקום שני, זה שיש לי מפה, לא עושה לי חשק לזוז או ללכת. מה שמזיז אותי ממקום למקום, זה הרצון שלי או הדמיון שלי. אם יש לי דימוי חיובי לעשות כושר גופני, זה נשמע לי, אז אני גם מרגיש שזה כיף, זה נעים, ואני עושה אותו. אם יש לי דימוי שלילי לגביו, אני לא עושה אותו. אוקיי. משהו לא ברור? לא, לא, זה מאוד ברור, זה נשמע נורא נורא פשוט, אבל זה הרי לא כל כך פשוט. זה כמו ש... מה שבעצם אתה אמרת, אם אני... אתה בעצם אומר, הרי כולנו כבר יודעים הכל. נכון? בגדול אנחנו יודעים, כל אחד שרוצה להתחיל לעשות ספורט, יודע מה הוא צריך לעשות, כל אחד שצריך לעשות דיאטה, יודע מה הוא צריך לעשות. כל... אנחנו יודעים, נכון? אנחנו יודעים, יש כל כך הרבה מורים ויועצים ומה צריך לעשות. ואתה אומר, בעצם, אז, זה שיש לי מפה, זה לא אומר שאני אגיע ליעד. מה שקבע אם אני אגיע ליעד או לא, זה מה שדימוי שלי על היעד? זה אם את רוצה ללכת. את רוצה ללכת, נכון. אוקיי, ואז שאתה בא ושואל בעצם, השאלה הזאת של הלשון הרע, ותכף אני אפתח פה מאמר בסוגריים על לשון הרע בכלל, כי זה נושא שאני מאוד אוהבת אותו, אבל השאלה הזאת על הלשון הרע, היא בעצם מגלה לנו מה הדימוי שלנו על הדבר? כן, זה בעצם איך הדמיון, רוב הדמיון שלנו בנוי, זה צורת הלמידה הפרימיטיבית שלנו. מה זאת אומרת דמיון? זה דומה לזה. הלכתי ברחוב הזה וקפץ עליי כלב שהייתי ילד, עכשיו אני תמיד זוכר את הכלב שאני עובר שם, לא משנה שהוא כבר לא נמצא. זה התנאיה, וזה okay. רמת הלמידה הכי הכי בסיסית, ולכן היא דמיון, היא רמה גם של בעלי חיים לומדים ככה, כן? וברמת הלמידה הזאת, בדמיון שלי, זה מה שקובע בעצם את הרגשות שלי כלפי דברים, את היחס שלי אליהם. את היחס שלך לאותו רחוב. בדיוק. אוקיי, אז זה הדימוי, ואתה אומר שבעצם השאלה הזאת, הרי... עכשיו, למה זה לשון הרע? כי זה בא, אנחנו צריכים להיזהר. כאילו, מה התפקיד של הלמידה הבסיסית ביותר שלנו? היא להיזהר, לא לחזור למקום שהיה משהו לא טוב. שלא נעים לנו, אז כן. בעצם, אם היא הופכת למשפט, היא יכולה בתור תמונה, תן לי מטאפורה, שתתן לי את האווירה ואת הרגש שלך של לעשות כושר או לעשות דיאטה. אז כל אחד יכול לחשוב על דימוי שיש לו, זה יהיה דימוי. ואפשר גם, כי אם אני אהפוך את זה למשפט, שמשפט הוא כבר מילים, הוא לא דווקא תמונה, אז אני יכול לשאול את זה במה, אם אתה יכול להגיד לשון הרע על אנשים שכן עושים כושר. כן, מסכנים. אני יכולה להגיד לך לשון הרע על אנשים שרצים מסכנים ומללים. אני רואה אותם בפארק, רואה אותם נוטפים, אני הולכת ברגל, אני רואה אותם בפארק, האמת ומללים, אין להם טיפה של אושר בחייהם. כן, זה השמצה בינונית, למה? בגלל שזו לא השמצה מוסרית. בעצם צריך להבין שלשון הרע, וזה כל הצורת חשיבה שלנו, מבוססת על זה, אנחנו משמיצים אנשים, וגם בקשר לפוליטיקה, תנועות ומגזרים, שמפירים איזה ערך מאוד מאוד חשוב. לשון הרע הוא תמיד אומר שיש שם איזה ערך שהוא חשוב לי, שהאנשים האלה מפירים אותו. אז סליחה, א', אתה לא יודע, פשוט אם היינו מתאמנים באמת, היית מגלה שאחד הערכים הכי חשוב לי, שהכי חשובים לי, זה הנאה. אוקיי, אז מבחינתי, אם הוא לא נהנה, אז הוא הפר ערך מאוד מאוד חשוב מבחינתי, ולכן אין לי שום דימוי ורצון להגיע לשם. אבל מעולה, בעצם מה שאתה אומר, שלשון הרע, זה תמיד, בוא ניתן רגע הגדרה על לשון הרע. לשון הרע זה בעצם לדבר על מישהו לא טוב, נכון? רעה. לא חשוב אם הוא עשה את זה או לא עשה את זה, זה מאמר בסוגריים, נכון? וזה תמיד מוסרי, אתה אומר? אני אומר שכן, שתמיד הלשון הרע שיש לנו על דברים או על אנשים, זה בעצם שמפירים ערך מסוים. הם אומרים, הם לא בסדר, שזה ערך מסוים שהם לא טוב, שהם מפירים אותו, בדרך כלל זה ערך שנורא חשוב לנו. כשאנחנו מתרגזים את זה... ערך זה יכול להיות צניעות למשל, זה ערך, נכון? כן. כל אחד יש לו את הערכים שלו, או שיש לו ערכים אוניברסליים? יש גם כמה אוניברסליים, אבל יש לכל אחד את מה שחשוב לו, כאילו, כן. אוקיי, מצוין. אז אתה אומר, ברגע שהגענו למשפט, שאנחנו מנסחים לעצמנו את ההשמצה שיש לנו להגיד על הדבר הזה שאנחנו רוצים להשיג, כן. אז מה? טוב, אז קודם כל זה חמקמק בהתחלה, כי הרבה אנשים אתה שואל אותם את השאלה, מה זאת אומרת? זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות כושר. נכון. אני דווקא מעריץ אנשים שעושים את זה. נכון. אז הם צריכים, כי זה בשכבה הראשונה, הם לא שומעים את זה, את הלשון הרע שיש מתחת. מקסים. ותמיד הלשון הרע הוא בסתר. דרך אגב, זה הביטוי בתורה, שכתוב מכה רעהו בסתר. איך אני שמחה שהזמנתי אותך? אני, יש לי פטיש לביטויים מהתורה. כן, מכה. רעהו בסתר. רעהו. יש איזה מין פסוק כזה, כן, אמור מכה רעהו בסתר. אז יש טבע כזה של הלשון הרע שהוא מסתתר. אוקיי. שהוא זה...
הוא לא אומר לך את זה הפרצוף, זה כאילו ככה. אז בעצם, אם אתה שואל, היית שואל אותי, היית אומר, אני הייתי אומר לך, אני מעריצה אנשים שרצים, אבל אתה אומר, בכל זאת אני לא עושה את זה, אז בטוח יש שם איזה... כן, ועל הפעמים אני שואל אנשים בקורסים, אוקיי, נגיד שהיה מותר להגיד לשון הרע, מה היית אומר על אנשים כאלה? אוקיי. או לא נגיד, אם זה הוא לא יכול להגיד על עצמו, אז נגיד שהשכינה שלך, שיש לה, היא יותר משוחררת עם השפה, מה היא הייתה אומרת לשון הרע לאנשים כאלה? כי הם לא מסוגלים בעצמם להגיד את זה, זה נשמע רע. כאילו יש בתוכנו קול שלילי, שהוא באמת, הוא נשמע רע, הוא לא נשמע טוב. הלשון הרע זה נשמע וולגרי. כן. ואנשים לא שומעים אותו גם כי הם לא רוצים לשמוע אותו. כי הם רוצים להיות יותר מעודנים, הם לא יגידו את זה בצורה בוטה כזאת. אוקיי. ואז גילינו את זה. הצלחת לשאול מספר שאלות ולעקוף את זה ממספר כיוונים, והגענו ל... מצאנו את המשפט הזה. כן. אז מה? אז מה? צריכים לשאול אותו מה הוא רוצה. אז מה? אז עכשיו אני יודעת שאני בעצם בתוך תוכי, למרות שנראה לי שאני נורא נורא רוצה להוציא ספר, או נורא נורא רוצה שתהיה לי תוכנית רדיו, יש לי לשון הרע. על שדרנים, אמיתי. על שדרנים. זה מצחיק אותי, למה נעצרתי? כי תמיד שאומרים לי שאני שדרנית ברדיו, אני אומרת, מה שדרנית? יש לי תוכנית על התפתחות, על צמיחה, מה שדרנית? אוקיי, כן. אוקיי, אז יכול להיות גם שיש כמה דברים, יש לך גם כמה דברים טובים על זה, יש לך כמה דברים טובים על לעבוד ברדיו, ויש לך גם איזה לשון הרעסיסי שנמצא מתחת. אז מה אם גיליתי את זה? אני לא מצליחה להבין. איך זה מקבל? זה לא קשור להזמה. קודם כל, השאלה אם את רוצה לשנות. אי אפשר, זה שאנשים מבינים משהו לא גורם לכלום. רגע, לא, אבל דילגנו פה על שלב, נראה לי. שמה? שאני צריכה לשנות את זה. אם את רוצה לשנות את זה. אם אני רוצה. אם את רוצה, עכשיו זה בעיה שלך. אני אף פעם זה לא בעיה שלי. אם הלשון הרע שלו על משהו, הלשון הרע שלך על שדרנים זה בעיה שלך. אוקיי. זה לא בעיה שלי. אם זה מפריע לך, ואת מרגישה שבגלל זה את עושה תוכנית סיגון מסוים, ואת לא מרשה לעצמך להתפתח לז'אנר יותר קליל שדווקא בא לך. יפה, אוקיי. אז רגע, בוא נעשה סדר. אני צריכה לעשות פה סדר למאזינים. בעצם מה שאני הבנתי עד כה, ותתקן אותי אם אני טועה, שכשאנחנו לא מגיעים למשהו, יש לנו איזה חוות דעת שלילית עליו. זאת אומרת, יש לנו איזה לשון הרע להגיד עליו, או נכון. על אנשים שעושים את הדבר הזה. נכון. וכשנצליח בסוף להגיע אליו, כי אנחנו לא כל כך רוצים להגיע אליו, זה גם לא נראה לנו הגיוני, כי אנחנו בעצם הרי נורא שואפים להיות או שדרן ברדיו, או מורה, לא משנה, או כל אחד לאן שהוא שואף להגיע ולא מגיע אליו, אז זה לא נראה לנו הגיוני שיש לנו לשון הרע להגיד על זה. אבל כשאנחנו כבר מגלים את הדימוי השלילי שיש לנו על הדבר, אוקיי? זאת אומרת, עכשיו יש לנו את הבחירה. א', להבין שיש לנו דימוי שלילי על זה, ולבחור האם אנחנו רוצים לשנות את הדימוי הזה, או אם לא. כן, אבל להגיד לבחור, אנחנו לא רוצים לוותר ללשון הרע שיש לנו על שדרנים במקרה הזה, אבל אנשים עושים כושר, למה? כי הלשון הרע הוא השמצה שהוא מפר איזה ערך, והערך הזה נורא חשוב לך. את לא רוצה לוותר על הלשון, לא תוותרי כל כך מהר על לשון הרע הזה, כי מאוד יקר לך הערך שיש שם. תזכור את זה, בסדר? אין בעיה. כמה אני מודה לטלי פולק על השיר הזה. זה שיר בכלל דתי, מתי. לא יודעת אם אתה שמת לב מה הוא אומר השיר הזה, אבל הוא אומר שאתה לא תמיד יכול לקבל מה שאתה רוצה, אבל אתה תמיד מקבל את מה שאתה צריך. אמן. מה, זה לא נכון? אתה לא מאמין בזה? אני צריך לחשוב, אני צריך כבר שיהיה לי אמונה לגבי מה ששמעתי עליך עכשיו. אתה זהיר. נכון, אתה זהיר? כן. לא כל כך מהר, לא זה, לא... טוב, ותוך כדי הוא מאמן אותי פה, לא בעמידה, בשירים הוא יושב, אבל אנחנו מגיעים פה לשיחות עומק, ובמה יצאנו לשיר, אתה זוכר? מה זה היה שם? אמרתי ש... אמרתי לך, אני חושב, שעצרנו שם, שאמרתי לך שלא כל כך בקלות מוותרים על ה... על הערך. על הלשון הרע, כי הוא מגן על הערך ממש ממש חשוב. נכון, נכון, זה ממש מעצבן. כי אני ממש רציתי שתגיד שזה ממש בקלות, ובשנייה אנחנו נשנה את הדעה שלנו. ואז יש לנו בחירה, כאילו. כן, ואני אמרתי בחירה, ועכשיו אתה גם מציע ללשון הרע. אני באמת אמרתי בחירה. כי באמת זה נראה לי שהנה, יש לנו בחירה. גילינו בעצם מה חוות דעת שלי, זה הזכיר לי קצת, האמת, הספר שלי. יש לי, כתבתי הרי ספר, וחמש שנים הוא שכב במגירה. ואני בן אדם שמתאמן כל הזמן, ומראיין את כל הזמן מאמנים, והולך כל מיני קורסים של מאמנים, ולא. וכל הזמן לא הבנתי, למה הספר הזה לא יוצא? לא יוצא, לא יוצא. בסוף הוא יצא. כשאתה עכשיו, אם היית שואל אותי, אז איזה לשון הרע יש לי להגיד על מי שכותב את ספר, על
חוויה, אז הייתה לי לשון הרע. זה די דומה להרצאות, גם זה כאילו, למה מישהי רוצה להתפרסם? בזכות זה ש... על חשבון הבת שלה, כאילו. וואו. אנחנו נמנע לזה כרגע עדיין. אני מבין לזה. הלשון הרע הזה עדיין עובד נראה לי. אתה חושב? כן, שמעתי אותו. לא, איזה רע אתה, לא, מה פתאום, אני שיניתי את הדעה. אני, יכול להיות שהוא דובד, אתה יודע מה, אני... בסדר, בוא נגיד לו שהוא דובד, אני הולכת איתך, כי אני ארוויח מזה בסוף הרי. אבל אני חושבת שכן באיזשהו מקום השתנה לי הקשר, ההקשר, עדיין יש לי לשון הרע כנראה על זה. אבל לעצמי, אני לא חושבת שאני... פתרת את זה בזה שאת עושה את זה למען אנשים, נכון, לעזור להם. נכון, פתרתי את זה בזה שאני יודעת כמה חשוב לתת את ההשראה ואת התקווה הזאת לאנשים אחרים. אז מה אתה אומר לי על זה? אני אומר שהסיבה שאנחנו מחזיקים בלשון הרע היא סיבה עמוקה, ויש איזה תרגיל שאנחנו קוראים לו הכעס הקדוש, שאני כועס. הרי שאני משמיץ מישהו בדרך כלל זה אני כועס, כן? והכעס הזה קדוש כי הוא שומר על הערך שהכי הכי הכי חשוב לי. כשאני משמיץ מישהו, אני כועס. אם את אומרת לשון הרע על אנשים שכותבים ספר, אוקיי. על מקרה המשפחה שלהם, וכאילו משתמשים בו. אוקיי. אז מה אפשר להגיד עליהם שמה? שהם משתמשים במישהו אחר. שזה? בסיפור של הילד שלהם, בדם של הילד שלהם. מה? זה עמוק, נתי, מה קרה לך? זה ניצול, נראה לי. אוקיי, עכשיו זה מוכר לך? אני יודע שאת מתרגזת על אנשים שמנצלים? אתה רוצה סיפור אחד על זה או שניים? דווקא אני חושבת שאני הייתה לי שיחה על זה, על עצמי שאני נצלנית, בצעירותי. יש את השיחה הזאת, נכון? שאנחנו צעירים, אני מנצלת אותו. כן, יש לי. על עצמי דווקא, האחרים פחות כרגע. אני לא זוכרת שבאתי ואמרתי, הוא מנצל אותו. אבל אני זוכרת שפעם היה לי איזה בוס ב-IBM, שבא ואמר לי, את רק שצריכה אותי, את באה. אמרתי לו, לא, מה פתאום איזה שטויות, אני מתה עליך. בלב אמרתי, וואלה, הוא צודק ב-100%. זה הנקודה שתפסה אותך. כן. אוקיי, אז אנחנו, א', למדנו לך איזה כפתור. אם אני אומר עלייך שם... זה כפתור מדהים, אני מודה לך, דרך אגב. כבר אני מודה לך. יש לך כפתור כזה? כן. שאני יכול להגיד, את נצלת אותי? תדע לך, אני אבקש... אני מקבל מה שאני רוצה אחרי זה. רגע, רגע, נראה לי שאני אבקש למחוק, זו הקלטה היחידה שאני אבקש למחוק אותה, ואני לא אשלח לאף אחד, כי באמת הגענו לפה לאיזה משהו שלא פגשתי אותו שנים. תדע, כבר אני מוכירה אותך על זה. תודה רבה. לך. תודה לך. בעצמך. אבל בוא נמשיך. כן, אז מה? אוקיי, אז בעצם יש לך מלחמה עם הנצלנות. כן. והמלחמה הזאת מוציאה איזה לשון הרע על עצמך, שאת באה לעשות איזה דבר, שאת תהיה נצלנית חס ושלום. עכשיו, את לא רוצה להיות נצלנית, זה נורא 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 חשוב לך, למה שתשני את הדימוי הזה? כאילו, הוא בא לשמור עלייך. כן. אז מה? אז כאילו, הרע התהפך לטוב קצת. כי הרע, שאני אומר על אנשים דברים רעים, או על דימויים שיש לי, אני יוצא כאילו מין פיכס כזה, אבל שאני משמיץ, אבל בעצם אני משמיץ כי משהו הפוך, נורא נורא חשוב ויקר לליבי. אוקיי, זאת אומרת אם אני אומרת על מישהו שקרן, אז בעצם האמת נורא חשובה לי? נכון, וזה ממש קשור לשיח הציבורי בארצנו. שבעצם איך נולדת תנועה חדשה? יש איזה ערך שאנחנו משמיצים מישהו אחר שהוא מפר אותו. כן. ובעצם זה אומר שאנחנו חשוב לנו משהו מאוד. אבל בדרך כלל זה מופיע בתור, לצערנו, ככה זה... מופיע בתור השמצה על מישהו אחר. כן, אבל אני, יש לי שיחה אחרת פה. כי אני אומרת שזה שאנחנו משמיצים מישהו אחר, זה לא אומר שבאמת רק יש לנו ערך חשוב, אולי יש לנו גם ערך חשוב, אני חושבת שיש פה גם הרבה השתקפות. זאת אומרת, זה לא סתם, אם אני אגיד עליך, למרות שהשקרן הזה, אוקיי, חס וחלילה, מתי וקסלר הצדיק, אבל אני חושבת שיש בי משהו כזה. אתה מבין מה אני אומרת? אז אני נכנסתי לתבון בעניין הזה, כי תמיד אומרים שאנשים זה מראות ושיקופים, ויש את זה בבעל שם טוב מאוד מאוד חזק. כן. כמה מקורות מאוד מעניינים, אבל זה בדיוק הפוך, לכאורה. כאילו, בפעם הראשונה שאת שואלת, אנשים שמתרכזים על שקרנים, הם אנשים שהאמת באמת חשובה להם. נכון. הם לא שקרנים. נכון. אני אומר, זה הפוך בדיוק. אוקיי. זה הפוך בדיוק, והנה נקודה, הם נלחמים בשקר שנמצא בתוכם. הוא עדיין קטן. אני מסכימה איתך. הוא קטן מאוד, זה רק לא הפוך. רק אני רוצה להגיד לך שאתה מתבלבל שאתה אומר שזה הפוך, אבל אני מסכימה איתך. זה אנשים שחושבים שהם לא שקרנים, כי אין להם אומץ לפגוש את השקרן שנמצא אצלהם בפנים. אבל זה... אני לא מסכים. זה השמצה שלך על אנשים האלה. אני רוצה להגיד זה אחרת. בואו ניקח לדוגמה. איך הגענו לתחילת על השמצות? אלוהים יודע רק. אני חושב שזה הפוך. אני צריך לכבד אותם על זה שהם... אני מכבד אותך על זה שאת ממש נלחמת בנצלנות, וזה מאוד מאוד כואב לך, כי באמת זה נורא נורא חשוב לך
להיות נותנת לאנשים, זה באמת אמיתי. זה לא בלוף שבאיזה מנצלנית רק את לא מודע בזה, לא נכון, את באמת בן אדם שרוצה לתת. אני צריכה לחשוב על זה. אני לא רצה להסכים איתך, אבל בוא נחזור לשיחה שלנו, כי השיחה חשובה. אז בעצם יש איזה ערך נורא חשוב שאנחנו מגנים עליו, נכון? נכון. ומה? ואז כשאנחנו מגלים שזה הדבר שאנחנו נורא שואפים אליו, הוא מנוגד לערך כל כך חשוב לנו. אז אנחנו נעצרים בצדק, וכאילו אם אתה שואל לגבי הבחירה, אם הייתי חוזר בחיים לאותה תחנה, הייתי בוחר שוב פעם אותו דבר, כי הערך הזה יותר חשוב לי מהמטרה, יותר חשוב להיות אמא טובה ונותנת, מאשר להתפרסם. אני מוכנה להקריב את כל הקריירה שלי, בשביל לא לעבור על הערכים שלי. אוקיי. או לחלופין, אוקיי. ואז מה? אז אני לא אגיע למטרה שלי? ואם עדיין... אני רק רציתי להגיד שזה לא ככה, אוקוס פוקוס, כי זה לא מספיק רק טכני, בוא נעשה תרגיל בדמיון ונשנת הדמיון. צריך להבין על איזה ערך את שומרת, ורק אם תוכלי לשמור על הערך הזה במטרה החדשה, אז יהיה לך חשק להגיע אליה. אה, מעולה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לראות בעצם איך אנחנו מצליחים גם לשמור על הערך שלנו, וגם להגיע לתוצאה שרצינו. נכון. נכון? אבל זה הדבר היחידי שמעכב אותנו? רק הדבר הזה? התקלתי אותך. מה, את מדואגת? את רוצה עוד דברים? ברור, אני רוצה עוד אוקוס פוקוס. מבחינתי דרך אגב, אני מתה על אוקוס פוקוס דרך אגב, אני כן מאמינה באוקוס פוקוס. ואני כן חושבת שדברים כאלה, אוקיי, כמו לזהות ערך כזה, זה מתחיל לעשות את העבודה שלו. יבוא היום וזה יפרח, אבל העבודה התחילה לעשות. אז יש פה עוד לפחות שלושה דברים שדובר עליהם. יאללה. אבל מה, עכשיו את כולם ביחד? לא, תתן אחד. אז אמרנו אחד, זה לראות איך אני משיג את המטרה שלי, יחד עם הערך שרציתי. אוקיי, זה אחד, כן. והשני? כלומר, איך אני לא... אם אני עושה כושר והערך של הנאה הוא נורא חשוב לי, איך אני עושה כושר בהנאה? בהתחלה זה נראה לי דמיוני, כי הקשר שיהיה כושר זה לסבול. אבל לא, יש אנשים שעושים כושר ונהנים. ואני צריך ללמוד איך אני נמצא במקום הזה. אוקיי, כן, זה אחד. עכשיו יש פה נושא נוסף, שזה עבודה יותר עמוקה, שקשורה לכל ההשמטות הפנימיות שלנו על עצמנו. כן, זה מתחיל עם צוחן, זה יותר מצוחן בעיניי, כן? השמצות ולשון הרע זה אותו דבר, נכון? כן. אוקיי. השמצה, זה הכל הזה שאומר לנו כמה אנחנו... כן, זה שזה כל שאומר לך שבעצם נצלן, נגיד במקרה, נלך עם הדוגמה, לא מדברים עלייך, אז זה שלום, אבל את נלך עם... אני יכולה להחליף את הדוגמה, פתאום... יכולה להחליף את הדוגמה, יאללה, כן. הנצלנית הזאת לא באה לי טוב, היא מעצבנת אותי. לא פגשתי אותה המון שנים. על הכל היה לי את השיחה הזאת, תדע לך, על חברים, על הכל, על משפחה, על כולם. זה שיחה, אני משמיצה את עצמי משהו נורא, עכשיו אני גיליתי איזו השמצה שממש לא ידעתי שהיא קיימת. מה? זאת, אותה נצלנית הזאת, אבל בוא נעבור רגע למשהו אחר, בסדר? כן, קצת יותר קשה בטוח, לי אותה. כן. אני מפחדת שיתגלה פה איזה, תיפתח פה איזה תיבת פנדורה נורא מפחידה. איבדתי את זה. יכול, כן, שאני אספר? כן, מעולה, תציל אותי. לא, אני יכול להגיד על עצמי, שההשמצה הכי גדולה שאני, לא הכי גדולה, אחת הראשונות שטיפלתי בהן, יש אולי יותר גדולות. שפגשת. זה שאני עצלן. עצלן. זה נורא דומה לנצלן, מתי. עצלן בעין, נכון? כן. אוקיי. זה מה שאתה חושב על עצמך? אם אני חושב על זה היום, אז זה נושא מורכב קצת. אז באמת זה, כאילו צריך להתמודד עם ההשמצה הפנימית שיש לנו, ויש בזה כמה רמות. הרמה הראשונה, זה קודם כל להבין שזה לא נכון. זאת אומרת, הרבה פעמים שאנחנו חושבים שאנחנו עצלנים, זה בגלל שאנחנו כאלה חרוצים שאנחנו רואים את מה שלא עשינו כנורא והיום. אנחנו רואים את מה שאין, ובאופן יחסי אנחנו דווקא די חרוצים. אם ניקח את זה בהשוואה לאנשים אחרים, או בתחומים רבים אנחנו חרוצים ואנחנו לא סופרים את זה, אנחנו מסתכלים רק על המקום שבו אנחנו לא, בסדר? Okay. וזה נראה לנו נורא נורא גדול, וזה נראה נורא גדול כי זה הכי חשוב לנו. זאת אומרת, אם אני חושבת על עצמי עוד פעם. כן. שאת נצלנת. שאני נצלנת. זה בגלל שאת כל כך חשוב לך. לתת. ממש. זה כל כך חשוב שאת, את הבחיני ברגע של נצלנות או מחשבה של נצלנות שהבליחה לך בשיחה עם מישהו שאחרים לא מקשיבים לזה בכלל. אבל את אומרת, אני מכירה את ענת. היה שם זיוף, זה לא היה באמת לתת, היה שם, אבל רוב האנשים בכלל המחשבות מהסוג הזה, הם לא התחילו להרגיש אותם, כי זה לא כל כך קריטי מבחינתם הניקיון שם. כן. אוקיי, אז אתה אומר, אז דבר ראשון בעצם, לעשות את ההבחנה הזאת, ושבן אדם,
אחרי שהוא גילה את ההשמצה הגדולה שיש לו על עצמו, שאנחנו לא תמיד מודעים לזה, דרך אגב. כן. זאת אומרת, יכול להיות שאם היית בא ושואל אותי נורא, כאילו ישירות, תגידי מה ההשמצה שיש לך על עצמך, אני לא הייתי מגיעה לנצלנית הזאת בחיים, רק שתדע. זאת אומרת, העיקוף הזה הוא עיקוף נפלא בעיניי, אוקיי? כי אנחנו... רק צריך להזהיר את הצופים, לא לנסות את זה לבד הבית, כי לא באמת, זה קטע מה זה... שאני עושה את זה בתוך הקורסים, את המשפט השלילי שיש לנו על עצמנו, זה דורש קצת הגנות, ואנשים הרבה פעמים מאבדים את היציבות לאיזה יומיים שלושה, ועד שהם חוזרים, כי הלשון הרע הזה זה חתיכת מפלצת לפגוש אותה. לפעמים זה, אנחנו קוראים לזה תרגיל, מפגש עם דמות הצל. אתה פוגש כאילו את ה... אני חושבת שזה נפלא. את הדוקטור ג'קי ומיסטר הייד, כאילו אתה פוגש את המפלצת שלך, וזה מפחיד. אז שוב אנחנו לא מסכימים, ואני כל כך אוהבת שאנחנו לא מסכימים, כמה שיותר מפלצות נפגוש, ככה נהיה יותר חופשיים בסוף. יכול להיות, אבל לפגוש מפלצת זה דורש את התחנות. קצת התחנות, סבבה, הנה פגשתי, גיליתי, ראיתי, יאללה. בבקשה יותר חופשייה, זאת האמת. אז כל פעם אני קוטעת אותך, איפה היינו? איפה היינו? איפה היינו? אמרתי שצריך לשמור, כאילו, סתם היה סוגריים שצריך להיזהר שמנסים את זה הבית, ודיברנו על שהשמצה שאנחנו אומרים על עצמנו, אז הרבה פעמים זה פשוט לא נכון, אנחנו נורא רגישים לתחום הזה, ולכן אנחנו מחמירים עם עצמנו מאוד נכון. מאוד. אז אמרת, קודם כל צריך לראות שהשמצה הזאת אולי היא לא כל כך נכונה, אלא היא באה באמת מאיזו יושרה פנימית מאוד מאוד גבוהה. נכון. מה עוד אפשר לעשות עם ההשמצה הזאת? יש לבין, אמרת, נכון? כן, אנחנו תשים את זה מה זה מהר, אני חושב שצריך איזה שעה על כל אחד, אז אבל... אז בוא ניקח שיר, זה רעיון מעולה, שלא יהיה לך מהר, נעשה לך את זה לאט. מתי, אני חייבת להחמיא לך. חייבת. תמיד אני נהנית פה בטירוף. אבל היום, זהו. זה כאילו, אנחנו עפים. דיברנו על השמצות, נכון? על השמצות זה. גילינו מה אני משמיצת עצמי, את ההשמצה הנסתרת שלא ידעתי שהיא קיימת. ואמרת שהשלב הראשון, שאת מחמירה עם עצמך, אבל את לא באמת נצלנית, זה לא נכון. לא רואה. אתה אומר את המילה הזאת, אני מטרפת, רק שתדע. פשוט, אני לא יכולה, המילה הנצלנית שגעת אותי. כאילו רק שתדע. קח את זה על המצפון שלך, זה בסדר. אז אני אקח, אני אתן לך הרפאיה עם הדוגמה שלי, אז אני חושב שאני עצלן. זה אימה דומה, אבל אתה מבין, זה נשמע אותו דבר. עצלן בעין. יופי. אז אם אני חווה את עצמי כעצלן, שאני לא הספקתי משהו, שלא גמרתי משהו, אז אני אומר, אני יכול להסתכל רגע ולהגיד, אלו, זה שיחה מוכרת, אתה לא עצלן, באמת לא הספקת, השקעת מאוד יפה, ולראות שזה סתם דמיון שכרגע נכנס לחיי, זה ברמה המקומית, זה פתרון מאוד מאוד חשוב ברמה המקומית, זה לא פותר את שיחת העומק. נראה לי פתרון פלסטרי, סליחה שאני זה, שהוא לא מחזיק מים, כי השיחה היא כנראה כל כך עמוקה שהיא תשוב שוב ושוב. נכון, אבל גם צריך להתמודד עם הכלים שיש לעשות, ועם הדברים היומיומיים שלפעמים לא צריך ללכת ל... לאימון או לאיזה סדנה של שבוע בשביל להיפטר מזה. אפשר צריך להכיר גם את הכלים הפשוטים. אוקיי, אז הכלי הפשוט, יפה, איזה מתי, תודה. אז בעצם הכלי הפשוט זה כשעולה השיחה של אני נצלנית, אני רוצה להביא עוד דוגמה חוץ מנצלנית, ברשות המאזינים וברשותך. אני למשל, יש לי שיחה על עצמי שאני משעממת. וככה אני נותן את הרצאה, ותוך כדי יושב לי פה איזה מישהו חמוד כזה על הכתב, ואומר, את משעממת, את משעממת, את משעממת, את משעממת. ברדיו זה בחיים לא קרה, כי אני כזה מביאה אורחים כמובן. זה נורא מלחיץ אותי, אתה חושב באמצע הרצאה, אתה מכיר את זה? יש לך איזה קול כזה כשאתה נותן את הרצאות שלך? לגמרי. הוא אומר לך שאתה משעמם? לא. לא, מה הוא אומר לך? היה לי מאוד חזק כשהתחלתי, כשהצחקו עליי. עכשיו, מישהו היה מדבר עם החבר שלו ומספרים איזה בדיחה, משהו שקורה טוב משהו, הייתי בטוח שהוא צוחק עליי. אז אני, כאילו, נגיד מישהו יוצא את העיניים, אני אומרת, הנה, הרדמת אותו. אבל אני חושבת שהכל הזה גם גורם לי להיות נורא מעניינת, דרך אגב. וזה כאילו מול הערך שלי של ההנאה. כאילו מבחינתי זה הנאה מול רגע, שימים. רגע, אז להיות משעמם, למה זה כל כך נורא בעצם? זה נורא, זה מרדים. מה רע בלהרדים? נכון, יש אנשים שזה התפקיד שלהם. כן, מה כל כך גרוע ב... מה כל כך גרוע בלשעמם? מי רוצה להיות? אני לא רוצה להיות עם מישהו שמשעמם. אני עם מישהו שמשעמם אותי. לא, תגידי ללשון הרע. כן. תחשבי על מישהו משעמם, אל תפרי לנו מזה, אוקיי? משעמם הראשון שעולה בדעתך. אוקיי. ותגידי עליו איזה תכונה שלילית שיש בו. ממש מעצבנת. ואנחנו לא מתכוונים באמת, אבל אם היה עצמותר להגיד, אז מה היית אומרת? שהוא כזה... לפלף כזה. כזה אנמי.
אנמי, כן, אבל איזה לשון הרע, איזה ערך הוא מפר, איזה השמצה יש פה. השמצה, תשמיצי אותו. השמצה? הוא לא מעניין, אני לא, אין לי, אני לא יכולה, זה נשמע לי ממש השמצה, זה לא מעניין. מה עוד יכול להיות לא מעניין? מה כל כך רע בלא לעניין, אני לא מבין. זה לא, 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 לא כל כך מושך לא לעניין, נראה לי. אז מה? זה דוחה, אפשר לומר. אז הוא דוחה אנשים? כן. ולמה זה פשע לדחות אנשים? בעיה שלהם? לא, בסדר, אבל להישאר לבד. אני לא רוצה להיות לבד. אני רוצה להיות מוקפת באנשים. מה תנהנה? אם זה היה מצולם, חבל, אתם לא מבינים, עומד פה בן אדם, כיפה על הראש שלא רואים אותה, נהנה, עומד ונהנה. ממה אתה כל כך נהנה? שאני כאילו מתפתלת על הכיסא? אני יושבת מתפתלת והוא נהנה. נו. רגע, אז לא הבנתי פשוט, למה זה כל כך נורא? איזה דבר רע אפשר להגיד לאנשים שהם משעממים? הם לא מתחשבים באנשים אחרים. וואו. נכון? לא יודעת. שואל, ככה אני שמעתי. אבל רגע, אני רוצה, אני חושב שאולי המאזינים, אנחנו קצת מאבדים אותנו. אז בוא נחזור לדבר על כולם, אוקיי? על הכלל. איך אנחנו מזה מגיעים? מזה שלי יש את הקול הזה שאומר לי שאני נוצלנית, או את הקול הזה שאומר לי שאני משעממת. אז אתה אומרת שהקול הזה שהולך, אני משעממת, גורם לך דווקא להיות נורא מעניינת. נכון. אוקיי? אז זה הרמה השנייה. הרמה השנייה, המשפט הפנימי הזה, שאני אמרתי לעצמי שאני עצלן, ואת אומרת לעצמך שאני משעממת, גורם לנו להפך הגמור. ואנחנו בונים סביבו מגדלים ענקיים בחיים, מהסיבה שהאיום הזה הוא באמת מפחיד אותנו. כלומר, המשפט הזה הוא כל כך מפחיד, זה ממש מפגש עם איזה דמות צל כזאת, מפחידה, שאומרת לך את הדבר הכי מערער, ואתה מגייס את כל כוחותיך להילחם בזה, ואתה בונה מזה את החיים שלך. אתה נבנה מההתמודדות עם הפחד הזה. מה אתה בנית בזכות זה שאתה אמרת לעצמך שאתה עצלן, אם אפשר לשאול? אין בעיה, אני חושב שאם אני לא הייתי עצלן, לא הייתי עושה כלום בחיים, זה ממש ברכה שאני עצלן, כי כל מה שעשיתי קשור לזה, אני בניתי כבישים עוקפים לכל המטרות החשובות בחיים. גדול. כאילו, מה, תן לי דוגמה. כולם הלכו לאוניברסיטה בתלם, ואני כאילו לא ממש, עכשיו הייתי צריך להוכיח לעצמי שאני לא עצלן, אז עשיתי תואר של אוניברסיטה פתוחה, ועשיתי עסקים, כל מיני דברים שהייתי, חלק מהאנרגיה שהייתה שם, הייתה להוכיח שאני לא עצלן, שאני אדם שיודע לעשות, ואני לא תקוע. אוקיי, אוקיי, אז בעצם הכל הזה, אז אתה אומר, דבר אחד... הכל הזה הביא לי המון המון התחדשות ויצירתיות בחיים. כאילו הפחד מלהיות עצלן, ומהכבדות, הוא ממש, ממש פיתחתי בצורה מאוד מאוד חזקה את המקום הזה של... של להיות יצירתי ומתחדש ועושה. אוקיי. אז בעצם הקול הזה שמטריף אותנו, מנהל אותנו, שלפעמים מעכב אותנו, אתה אומר, מצד שני, לפעמים בעצם הוא זה שהניע אותנו לעשות את כל מה שאנחנו עושים לפעמים. נכון. אז זה פרדוקס, אז הוא רע או טוב. הוא כאילו מתחיל בתור משהו מאוד שלילי, מאוד מפחיד, אבל בעצם זה מה שבנה אותנו גם, מצד שני. אבל מה שבנה אותנו זה הפחד שהוא השתלט עלינו. אוקיי. אז הוא טוב או רע? עכשיו מבלבל הקטע הזה. לגמרי, אני כבר מבולבלת, אתה גם מנהל את השידור עכשיו, מרוב שאני מבולבלת. אז מה? אז יש רמה נוספת. אה, מעולה, זה מזל. אני מנצלת אותך, אתה רואה? אני מנצלת אותך, בבקשה. כן, אז מה הרמה הנוספת? הרמה הנוספת היא ככה. הרמה הראשונה אמרנו שאת לא נצלנית, זה סתם קשקור שאת מחמירה עם עצמך. נכון. הרמה השנייה, בזכות הפחד שלך מלהיות נצלנית, את הפכת למקור של נתינה לכל כך הרבה דברים, וזה הניע אותך. מאוד מעצים, שתדע. באמת, תודה. כן, אוקיי. אז זה פשוט, המנוע, אבל זה מנוע של פחד, את בורחת מהנצלנית, ואת פשוט הפכת העולם בזכות זה. אני יכולה להתיידד איתה? כן, אז זה השלב הבא. יש! השלב הבא להבין, שאת באמת, אני לא אגיד עליך, אני אגיד על עצמי קודם, שתוכלי לקבל את זה. האמת היא שאני באמת, באמת, באמת עצלן. זאת האמת. יואו. אבל, אחרת לא הייתי מפחד עם זה כל כך הרבה. תודה שלא אמרת את זה, עליי מתי, אתה מבין. אבל, העצלנות שלי, זה אותו מקום שהביא, שהוא יכול להופיע בתור עצלות, זה גם הנקודה הכי קדושה וטובה אצלי. יש בי איזה נקודה שאני לא רוצה להתאמץ, כי יש שם חופש ויצירתיות, שמאמץ מקלקל אותה, ולכן אני באמת יכול מאוד מאוד להפוך לעצלן, אבל איזה ברכה, זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, שאני עצלן. אם לא הייתי עצלן, הייתי היום עובד באיזה משרה רגילה, לא הייתי עושה את כל מה שאני עושה, זה פשוט מלמד אנשים, מה זה אימון? אני עובד עם אנשים שלא יעבדו קשה. אבל זה נשמע לי קצת דומה למה שאמרת מקודם, לא? לא, זה שאני באמת עצלן. אני באמת עצלן, אבל זה עצלנות שיש בה שורש קדוש ממש,
של היכולת ליצור ממקום של חופש, מקום שהוא ללא מאמץ, כן? אוקיי, אז רגע, לפני שנגיע אליי, כן. אנחנו נעשה את נחתה, ואז נגיע אליי. אוקיי. טוב, חזרנו אליכם. מתי ואקסלר, אולי נעשה תוכנית ביחד, מתי. יאללה. אני נורא נהנית. ממש, אני מבינה למה אריה מליניאק עשה איתך אז פינה קבועה. אני מבינה אותו. הוא בטח גם נהנה. ואיך לא נרדם? עמדת אז כשדיברת איתו בשתיים בלילה? בשתיים אני לא נרדם. אם כבר קמתי. אה, אוקיי. טוב, תשמע, זה בערך השיחה האחרונה והמסכמת שלנו. אנחנו צריכים להיות מאוד חדים ונצלנים. אופס, לא נצלנים, סתם. אני רוצה לחשוב רגע, דיברת על השלב הבא שבעצם, השלב השלישי אמרת. עוד לא אמרנו אותו. אמרת אותו על עצמך, והודיתי לך שאמרת אותו על עצמך. כן. עכשיו אתה רוצה להגיד אותו עליי? למה לא? רגע, בוא נגיד אותו בכלליות קודם. הכלליות שלו, הכלל שלו זה בעצם, אחרי שאמרנו לעצמנו שאנחנו לא באמת עצלנים או לא באמת נוצלנים, שאנחנו גם באמת נורא חרוצים ונורא נותנים, ואחרי שגילינו שבעצם המלחמה עם זה, גם בנתה גמרה, ביתנו. בדיוק. בנתה אותנו. בנתה אותנו ועשינו דברים שהם בדיוק הפוכים מהעצלנות שלך או מהנצלנות שלי, יש את השלב השלישי. שהוא בעצם קבלה, התיידדות, נכון? אמרנו עם הצל. המילה התיידדות, אני לא מתחבר אליה. אני צריך לבדוק את השמצות של המילה הזאת, אבל... כן, אבל זה בתוכנית הבאה. זה לא כל כך, התיידדות זה כזה חמודי. יש לי הרגשה שזה משהו מאוד מאוד עמוק, שאדם כאילו יכול לקבל, וגם צריך המון אומץ לקבל את זה. זה לא כל כך... פשוט. זה לא כל כך מתוקי. אני הייתי בכלל שואלת אותך איזה השמצה שלך על מתוקי ועל פשוט, דרך אגב, ועל זה באמת התוכנית הבאה, כי כל הזמן אתה אומר, זה לא כזה פשוט, זה לא... אז אנחנו נדבר על ההשמצה של הפשוט בפעם הבאה. אוקיי. ואתה אומר שההתחברות הזאת, מה היא? זה תהליך שאתה רואה איך כל מה שיש בך בסוף הוא במקור טוב, הוא פשוט גלגול של איזו אנרגיה שהתחילה נכון, והיא... עוברת דרכך בחיים בשלוש רמות כאלה, כן? ומה הרמה השלישית? בוא, לא אמרת את זה. עלייך, כאילו, זה מה ששואלת? אני אגיד, אין בעיה. לא, אתה אומר את זה קודם בכלליות. עליי אני כבר מרגישה שזה הולך להיות מחמאה כזאת גדולה עם הנצלנית הזאת. לא, אל תפחדי, אל תפחדי. אז אמרנו קודם כל שאת מודאגת את נצלנית וזה קשקוש גמור. זה הרמה הראשונה. לא, זה כבר אמרנו. בוא. אז הרמה השנייה זה שאת כאילו מהמלחמה עם זה בנית משהו. והאמת, אני רוצה להגיד לכל המאזינים שמזמן לא נתקלתי בנצלנית קדושה שכמות. כאילו, את נולדת עם איזו יכולת להשפיע על אנשים, ולהרגיש מה הם צריכים, מה הם רוצים, לתת מהם, לקחת מהם ולהפעיל אותם, וזה ממש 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 עמוק ואמיתי, וזה ענת קלו, לברון, ומאוד פחדת, זה יכול לקחת למקום שלילי, וזה יכול, אבל באמת זה גם השורש הכי הכי מתוק והכי הכי טוב שבך, וזה המתנה שלך לעולם. זה המתנה שלי? הנצלנות שלי? לא, הנצלנות זה מופיע בצורה שלילית. היכולת שלך כן. לגעת באנשים ולהשפיע במילים שלך ובדרך עתיתם. וואו. זה מאוד מאוד קרוב. זה רק לא לרעה, זה לטובה. ועליך איך אתה אומר את זה? עליי, אני צריך מישהו אחר שיגיד. זה, דרך אגב, זה מאוד חשוב שמישהו אחר ידון אותך לכף זכות. אה, ידון לכף זכות. זה... חזרנו, איך אנחנו סוגרים מעגל? חזרנו ליהדות. זה הפעולה בעצם... שאתה עושה למישהו הרבה פעמים. אתה יכול להוציא מישהו מאיפה שהוא בעצמו. אני יכול להגיד על עצמי, זה לא יהיה אותו דבר. זה לא יהיה כזה מרגש כמו שאמרת עליי. לא. אבל בוא נגיד את זה. אבל האמת היא שאני עצלן, כאילו העצלות שבי זה ממש משהו ש... אני אגיד ככה, בלי העצלות שלי, לא יוצא ממני כלום. באמת, כל מה שבניתי בחיים, בבית ספר מאמנים, הכל בגלל העצלות. בלי זה. אז בעצם אם אנחנו חושבים רגע למאזינים שלנו, שזה לא כל כך פשוט חבר'ה, רק שתדעו. אבל אם במקרה יושב איזה מכונן, מאחורי, אתה יודע, ומאזין לנו, והוא תוך כדי שדיברנו פה, והתחלנו מלשון הרע, נכון? התחלנו ממה, יש לנו, לכולנו יש שאיפות שאנחנו לא משיגים אותם, אני מניחה. בכל שלב בחיים זה משהו אחר. פשוט, וביקשנו שיסתכלו איזה לשון הרע יש להם להגיד, על מישהו שכן עושה את זה, אוקיי? נגיד מישהו נורא רוצה להיות טייס, סתם דוגמה היפותטית, והוא לא מצליח להגיע להיות טייס, אז שהוא יבדוק איזה לשון הרע יש לו על טייסים, נכון? כן. או שמישהו רוצה להיות עשיר, והוא לא מצליח להיות עשיר, שיבדוק איזה לשון הרע יש לו על עשירים, נכון? זה גם עובד. נכון. מצוין. ואז אחרי שעשינו את העבודה הזאת, שהיא לא פשוטה, חבר'ה, אז יש בעצם, מה היה השלב הבא? אני הבנתי למה אני אומר לך כל הזמן, זה לא פשוט. כן, כי הפשוט זה שאנשים עוברים ישר מאחד לשתיים.
מה שאנחנו עושים בתהליך שעשינו פה, זה להסתכל למפלצת בעיניים, ואז לעשות להגיד שאנחנו חמודים וטובים. אתה לא יכול להגיד אני מתוק וטוב, ולדון את עצמך לכף זכות, רק כי שמעת שצריך לעשות ככה. אתה צריך לעבור דרך להתבונן ברע, בשביל שזה יקרה. אוקיי, אז בסדר, בסדר, אבל מתי, אל תדאג, הם לא עכשיו ילכו ויגדו לעצמם, תסמוך על המאזינים שלנו, הלו. אין לך משהו בתורה שמדבר על לסמוך? לדון לקף זכות כנראה, לא, זה כנראה מה שאתה קורא לדון לקף. אוקיי, ואז אחרי שהצלחנו במשפט אחד להגיד מה השמצה, השמצה ולשון הרע זה אחד הם, דיברנו גם על כעס, נכון? נכון, מה שאני כועס על אנשים, שאני מתרגז עליהם פה ושם, תשאלו את עצמכם איפה אתם מתרגזים על אנשים, מה אתם בעצם משמיצים אותם, זה הערך שהכי חשוב לכם, אבל לא דיברנו על זה, אבל יש משהו שהוא בשבילכם מאוד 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 חשוב. כלומר, אם היית כועסת על, אם מישהו כועס על טייסים, עוד קודם, שחצנים או משהו כזה, זה יכול שהוא צריך קצת שחצנות, חסרה לו. אם הוא היה לוקח מזה קצת, למה אני כועס על מישהו כל כך הרבה שהוא כזה? בגלל שהוא מרשה לעצמו מה שאני כל החיים נלחם נגד. ואני צריך מזה קצת. איי, מתי, מתי. אבל זה נושא גדול אחר. לגמרי, פתחת פה עכשיו, מדהים. מדהים. כי הוא מרשה לעצמו מה שאני כל החיים נלחם בזה. נכון. מקסים. קחו את המשפט הזה, עזבו, לא חשוב לאן אתם מחברים אותו. אוקיי, אז הכעס שלנו? זה מראה למשהו שחסר לנו, אנחנו מתרגזים. על משהו שאנחנו לא רואים. כן, אבל אם אני מתרגז כל הזמן על האח שלי שהוא נורא מרובה, או על בן זוג שלי, אני צריך את הריבוע הזה, וזה לא סתם שהתחתנתי עם הריבוע הזה, בגלל שהוא מאזן אותי קצת. אוקיי. אני צריך את הריבוע בחיים שלי, ואני נלחם בזה כל הזמן, אז אני לוקח את זה מישהו אחר. אוקיי, אז בוא נחזור לנושא שלנו. הכעס הזה, שאנחנו, ההשמצה הזאת, אחרי שמצאנו אותה, אנחנו בעצם מוצאים את הערך שנורא חשוב לנו, נכון? נכון. ואז מה? ואז זה לא פתיר, כי הערך יותר חשוב מההשמצה. ואז מתחילים לעשות עבודה. נכון. נכון? והעבודה הזאת יש לה שלושה שלבים. הנה, אתה רואה, הכל פשוט, מתי. כן. והשלושה שלבים זה מה שאמרנו. אחד, זה בעצם, אתה יכול לסכם אותם, בשביל זה עתיד חדש אחד לראות לנצל אותך שאתה תדבר. אחלה, לראות שהדמיון שאנחנו אומרים על עצמנו, השמצה זה לא באמת נכון, זה הרמה הראשונה. אני לא באמת עצלן. עובדה, אני מאוד חרוד, אני שמה לדברים, כן? כן. הרמה השנייה זה להכיר בזה שהמלחמה הזאת, זה כאילו כוח מאוד גדול שאני נלחם בו, יש לי פחד מאוד גדול, כי יש לי איום קיומי, המשפט הזה, ויש איזשהו סוג של רע שאני מתמודד איתו בתוך האישיות שלי שאני מהמלחמה איתו נבנה. אוקיי. והרמה השלישית זה לראות שהוא בכלל לא רע בעצם. אם אני אלך איתו למקור שלו, הוא לא רע. הוא רע אולי כשהוא יהפוך ל... אם נעשה איתו משהו רע. אבל אם ניקח את האנרגיה הפנימית שלו, הוא לא רע. הוא מתנה. הוא מתנה. מתי, גם אתה היית בשבילי מתנה. תודה רבה. אמיתית. תודה שהזמנת אותי. ממש מודה לך מקרב לב. ואני מודה לנועל בסל ההפקה, ולטלי פולק על המוזיקה המופלאה, ואני מודה לכם שהקשבתם לנו. אני מאוד נהנית פה, ומאוד מודה לכל מי שאני מנצלת אותו בשביל שתהיה לי את התוכנית הרדיו הזאת. יאללה, ביי.